עובדי מדינה, עברתם לכרטיס גוביט? רוצים גם ליהנות וגם לחסוך כסף? בסרטון הבא תלמדו איך לשייך את כרטיס הגוביט שלכם לאפליקציית 10ביס, להזין ממגוון מסעדות וליהנות מהנחות שוות. בואו נתחיל. במסך ההתחברות עדכנו את מספר תעודת הזהות ומספר העובד שלכם. אם כבר יש לכם חשבון, לחצו על התחברות ללקוחות רשומים. מלאו את הפרטים האישיים שלכם והמתינו לקבלת קוד לנייד. הקוד כעת בדרך אליכם. עדכנו את הקוד שקיבלתם במסרון. זהו, אתם בפנים. במסך זה תתבקשו להכניס את מספר כרטיס הגוביט שלכם. שימו לב לעדכן את מגבלות השימוש בכרטיס. יש לאשר את תקנון ההרשמה. מזל טוב, סיימתם את תהליך ההרשמה. ב10ביס תהנו ממשלוח חינם למשרד, מגוון עצום של מסעדות ומבצעים בלעדיים עד 40% הנחה. וגם בכל הזמנה צוברים נקודות ששוות לכם כסף. אתם מוכנים להזמנה הראשונה שלכם. בא לכם סושי? וכדי להשלים את העסקה, עליכם להוסיף פרטי כרטיס אשראי נוספים, ביחרו 22 שקלים לחיוב כרטיס 10ביס, זה למעשה כרטיס הגוביט שלכם. או לשלם עם הקרדיט שלכם. ההזמנה בדרך אליכם. רק ב10ביס עובדי מדינה, מזמינים, מתמידים, מרוויחים.